שלום ילדים, מה שלום? מה, מה זה הרעש הזה? מה? גם אתם שומעים את זה? לא, לא, מה זה הרעש הטורף הזה? רעש של סירים ומישהי שרה. סבתא, סבתא, שיחת הבוקר הסתיימה. תחבי את הזום, סבתא. מתנות קטנות, מישהו שלח לי מתנות קטנות. כוח לקבל את מה שאין, את מה שיש, מה עוד אפשר כבר לבקש? מתנות קטנות. אז שלום לכם, קודם כל כיף לי לפגוש אתכם כאן במשדר המיוחד הזה, ואנחנו, אתם ואני, רוצים לעשות משהו מאוד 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 חשוב בימים האלה שכולנו בבית ואנחנו לא מצליחים לפגוש את סבא וסבתא, היקרים לנו מכל, האהובים שאנחנו כל כך מתגעגעים אליהם, ואנחנו רוצים כאן במשדרים האלה להיות בקשר עם סבא וסבתא ועם כל האנשים המבוגרים, גם לעזור להם, גם להיות איתם בקשר, וגם שהם יהיו בקשר איתנו, ישחקו, יעפו ביחד, יחגגו ביחד איתנו בכל מיני דרכים. ובשביל זה אנחנו כאן, כדי להראות לכם איך אפשר לעשות את זה עם כל מיני רעיונות שלכם וגם של סבא וסבתא. אז ברוכים הבאים למבצע המיוחד שלנו, מבצע סבא וסבתא מובילים למיליון. אגב, מי שעדיין לא שמע מהחברים שלכם, אתם מוזמנים לספר להם שכאן כל יום אנחנו נפגשים עם נכדים, עם סבים, עם סבתות, עם שכנים ומכרים מבוגרים, כמובן באישור ההורים, והם משתפים אותנו ביצירות ובפעילויות הנפלאות שהם עושים יחד מרחוק. אגב, אם אתם רגילים לקרוא ביחד, לבשל, לצייר ולשחק, תחשבו שבעצם זה לא כל כך שונה בהרבה, ואפשר להמשיך לעשות את כל הדברים המופלאים האלו רק בדרכים אחרות, אבל הכי חשוב, להמשיך להרגיש ביחד. אפשר לעשות את זה למשל בטלפון, אפשר במכתב בדואר, אפשר במפגשי וידאו, ואם אתם גרים קרוב, אז תמיד אפשר לתקשר גם דרך המרפסת. אז נכון שהאמצעים השונים, אבל ההרגשה של הקרבה תהיה עדיין חשובה וקיימת. אז אם אתם שואלים איך זה עובד, פשוט מאוד, איך נרשמים? שימו לב. שלום לכם. עשיתם פעילות משותפת עם סבא או עם סבתא? רוצים לשתף אותנו? כנסו לפורטל התלמידים, לחצו על שיתוף בפעילויות, ועברו לדף מבצע סבא וסבתא בפורטל סקילס. לחצו על כפתור, ספרו לנו איך היה. טופס השיתוף ייפתח. נגלול מעט, לראות את כולו. נוכל לשתף פעילויות עם עד 3 מבוגרים. אשתף כעת על פעילות בת 25 דקות עם דוד מירושלים. דוד מופיע ברשימה, כיוון שכבר שיתפתי על פעילות איתו. אבחר בדוד. בפעם הראשונה צריך להוסיף את הפרטים של המבוגר. שם פרטי, אות ראשונה של שם המשפחה, יישוב ומספר בית. זה הכל. נשתף גם בזמן הפעילות, בין 15 ל-30 דקות. כל 15 דקות מקנות כוכב אחד. אם ההורים מרשים, אפשר להוסיף גם תמונה מהפעילות. נלחץ על הוספה, נבחר תמונה, והנה היא הצטרפה. התמונות לא יפורסמו ללא אישור הורים בכתב. אפשר לשתף אותנו גם בחוויות שלכם, ובסיום ללחוץ על כפתור שמירה. אנו נודה לכם על השיתוף. הכוכבים שצברתם הצטרפו למספר הכוכבים הכולל. רוצים לראות את לוח התוצאות? עברו לדף לוח תוצאות מבצע סבא וסבתא. תוכלו לראות את כל בתי הספר המשתתפים וכמה כוכבים לתלמיד הם צברו. למורים יוצא גם כפתור בית הספר שלי. והם יוכלו לראות את פירוט הכוכבים לפי כיתה. תודה ששיתפתם. המשיכו בפעילויות משותפות עם המבוגרים החשובים בחייכם, ושתפו אותנו. חג שמח. אז בטח בימים האלה, בימים שכולנו בבית, ובימים שלפני החגים האלה, החגים הכל כך משפחתיים, סבא וסבתא ויתר המבוגרים כל כך יחסרו לנו, אבל אתם יכולים גם לשמור איתם על קשר, וגם כמו ששמעתם, לצבור כוכבים, ואולי בית הספר שלכם יצבור הכי הרבה כוכבים, ובזכותכם הוא יהיה במקום הראשון.
אז קדימה, בואו ישר נכיר את המשפחה הראשונה שלנו להיום. הנה היא, משפחת נגבי. שלום לסבא וסבתא, לאה ומאיר, מה שלומכם? שלום. מצוין. מצוין. טוב, אז קודם כל בימים האלה להגיד שלומנו מצוין, זה כבר סימן שאתם חיוביים ואופטימיים. אז ספרו לנו ככה איך אתם מעבירים את הזמן, לאה ומאיר. אנחנו גרים בבית קרקע, וחילקנו את הגינה לריבועים, וכל יום אנחנו מאסבים לאט לאט, שלא ייגמר, ומדי יום אנחנו עושים שיחת זום עם הנכדות המקסימות, ומשחקים משחקים, לומדים. וואו, לאה, תגידי, אבל מה יקרה כשיגמר הזמן בגינה? יש לכם עוד משימות בבית ביחד? יש עוד הרבה דברים שצריך לעשות, ואנחנו עושים אותם, ונהנים מהם. אפשר למצוא גם את השקט הזה בתור דבר חיובי. איזה כיף. אני כל כך נהנה תמיד לשמוע את האופטימיות ואת השמחה, כמו שלכם, לאה ומאיר. ועכשיו אני רוצה לדבר עם שיר המתוקה, הנכדה הנפלאה שלכם, ואימא ענבל. שלום ענבל ושיר! היי, מה העניינים? בסדר גמור. קודם כל, אתם חייבים לספר לי מה זה הציור הזה שמאחוריכם. זה ציור ששיר שיר ציירה לסבא וסבתא. וואו, איזה יופי. זה במסגרת משחק שאנחנו משחקים שקוראים לו תן קו, וכל אחד מצייר ציור והשני צריך לנחש. אז רגע, אני רוצה להבין. אתם בעצם מציירים ציור, וסבא וסבתא צריכים לנחש מה ציירתם? כן. וואו, שיר, תספרי לי, אבל תגלי לי מה, מה, מה ציירת פה מאחורייך. מה יש בציור הנפלא הזה? אלונה בודד מקרקור. אלונה בודד מקרקור. אלונה בודד מקרקור. ולאה ומאיר, סבא וסבתא שלך הצליחו לנחש מה זה? בטח, כי אני לפעמים לוקח אותה אחרי הגן, ואנחנו הולכים לאלונה בודד בקרקור. וואו. ושירקלה יכולה לספר לך מה מיוחד באלון הזה. אז שיר, תספרי לי מה מיוחד באלון הזה. מה יש לו? יש בו גם חור באמצע שאפשר להיכנס ולהתחבא. וואו, אפשר לעשות בית בתוך העץ. כן, ויש לו אוזן שאפשר לגלות סודות. איזה כיף. מה עוד, איבא ענבל, ספרי קצת איזה עוד דברים אתם משחקים ביחד עם סבא וסבתא דרך הזום או דרך הרשת? רגע, אבל זה לא הולך ככה, זה לא חד סטרי. על כל דבר ששיר עושה, גם אנחנו כאן... גם אתם מציירים? בוודאי, בוודאי, ושיר צריכה לזהות, מה יש לנו בתוך הסטרי הזאת. סבא וסבתא, לאה ומאיר, אני מתאר לעצמי שאתם, אבל מעבר לציורים ולמשחקים, אתם מאוד מאוד מתגעגעים, נכון? מאוד. מאוד מאוד, אבל הטכנולוגיה עוזרת לנו במעט להתגבר על הגעגועים. לאה, למה את הכי מתגעגעת? לחיבוק. מאיר, למה אתה הכי מתגעגע? אותו דבר, אבל גם עם לאה אני קצת... הקרבה היא לא כמו שתמיד, כי לאה קצת יותר בסיכון, ולכן אנחנו שומרים. שומרים על הכללים. ענבל, איך זה מרגיש? את יודעת, את בבית, ואני מתאר לעצמי ששיר כל כך מתגעגעת לסבא וסבתא, ואתם באמת נתתם פה רעיון נפלא לכל מי שרואה אותנו, שאפשר גם לשחק משחקים דרך הרשת, אבל ככה ספרי קצת על השגרה שלכם ולמה את הכי מתגעגעת. שאת רואה את לאה ומאיר, את סבא וסבתא. אז קודם כל אני מתגעגעת לבייביסיטר. ברור, כולנו. סתם. האמת שגם אני מתגעגעת לחיבוק, אפילו שאני כבר גדולה.
נכון, כולנו מתגעגעים לחיבוק הזה. יש עוד דברים שאתם רגילים לעשות ביחד? מאיר, יש עוד דברים שאתה אוהב לעשות עם הנכדות? חוץ מלקחת אותם לטיולים הנפלאים האלה? בטח, אנחנו משחקים ביחד במשחק שהוא אפילו חלק מהתיאורים. תראה למה זה? איזה משחק זה שאת וסבא משחקים? איזה משחק? החידה הזאת. מה הוא עושה עם ברור? כן, לא, שחור, לבן. אז אתם מצליחים לשחק את זה? אנחנו משחקים את זה כל הזמן. ושיר כל הזמן מנצחת, ושיר גם מנצחת אותי בדמקה. איך אפשר לשחק דמקה דרך הטלפון? אפשר לעשות את זה? אנחנו כן עושים דברים אחרים, אנחנו שרים ככה, יש כל יום שעת סיפור, אנחנו משתדלים לקחת גם את הנחתות הקטנות, לראות דרכים שטסו מפה ומשם, יש תפק עכשיו מתעורר בו נפקה, ואנחנו מנסים לשפר. גם בבישול ובעשייה אנחנו מקבלים את הטלפון ומצלמים את התהליך, והנכדות עומדות כאן בבית ומשתתפות. איזה יופי, כמה רעיונות הבאתם לנו עכשיו. עושים פסות כמה שאפשר. שיר, תשלחי נשיקה גדולה לסבא וסבתא. בקרוב ניפגש, אני מחזיק אצבעות שכולנו בקרוב ניפגש בריאים ושלמים ונוכל לשחק את המשחקים ביחד סביב השולחן. אבל נתתם לנו לכל התלמידים, האמת שגם לי, רעיון מעולה איך להישאר בקשר ואיך להמשיך לשחק וליהנות ביחד עם סבא וסבתא. שיר, אני רוצה להגיד לך תודה ענקית ותמשיכי לצייר כל כך יפה, ובקרוב קרוב אני בטוח שסבא ייקח אותך לטיולים הכי יפים שלו. להתראות שיר, ותודה רבה לאמא ענבל, וכמובן לאה ומאיר, תמשיכו לעבוד בבית, תמשיכו לשמור על זוגיות בריאה ועל בריאות טובה, וניפגש בשמחות. תודה לאה ומאיר. בריאות, חג שמח. חג שמח. בריאות לכולם. אז בריאות לכולם, ואיזה כיף של רעיונות, ואם גם לכם יש רעיונות ובא לכם להביא לפה לשידור שלנו את סבא וסבתא, או כל מבוגר אחר שאתם נמצאים איתו בקשר ועוזרים לו בימים האלה, אל תשכחו להיכנס לאתר וכמובן להעלות לאינסטגרם את התמונות שלכם ולתייג השטג מבצע סבא סבתא. והנה, אנחנו עוברים כבר למשפחה הבאה עם עוד רעיון מעולה בשבילכם. תכירו את משפחת סבן. שלום, סבתא לידיה! שלום! איזה כיף לראות אותך ולשמוע אותך, ושלום גם לנכדה שלך, מורן. מה נשמע, מורן? בסדר. אז קודם כל, מורן, ספרי לי קודם כל באיזה כיתה את, באיזה בית ספר, ואיפה את גרה? אני בכיתה גימל. כיתה גימל? בית ספר אלה קורא. Okay. אני גרה בראשון לציון. נהדר. ולידיה, גם את גרה בראשון לציון, נכון? כן, בטח. אני גרה גם בראשון לציון. ולידיה, איך את מעבירה את הימים האלה כשאת בתוך הבית לא יכולה לפגוש את הנכדים והנכדות? אני מבין שאת מעבירה את הזמן בריקוד, נכון? ריקודים, כן. את יכולה להדגים לי? אולי גם אני אצטרף אלייך לריקוד וגם הנכדה שלך מורן? היי, אדיר! אז בעצם זה הדרך שלכם לשמור על קשר, למרות שאתם גרות באותה עיר ולא יכולות להיפגש. אני לא אפריע לכם להמשיך לרקוד, תמשיכו לרקוד, ובינתיים אני רוצה להכיר לכם עוד סבתא מגניבה, את סבתא שרה לאמא הנכדות שלה, אור ויובל. אתם תרקדו, ואנחנו נכיר את המשפחה המקסימה הבאה. Thank you.
שלום לאור ויובל, מה שלומכן? בסדר. אז רגע, מי זאת אור ומי זאת יובל? אני אור. ואני יובל. יפה, ובנות כמה אתן, איפה אתן לומדות, איפה אתן גרות, ספרו לנו קצת, ספרו לי קצת. אני בכיתה A ואני בת 11, ואני לומדת בבית ספר משגב. כן. בגבעת חיים איחוד. יפה. אני בכיתה ד' ואני בת 9, ואני לומדת גם במשגב ובגבעת חיים איחוד. יפה, אז אתן באותו בית ספר. כן. נפגשות רק בהפסקות, או ככה אוהבות להיפגש בבית ספר? כן, כן. יפה. מתגעגעות לבית ספר? לחברים, לא ללימודים. איזה תשובה, איזה תשובה כנה ואמיתית. כולנו מתגעגעים לחברים ולשגרה, והאמת שלפעמים גם לבית הספר ולשיעורים. אני פתחתי לדבר איתכם, ולא עם סבתא שלכם, כי אני רוצה להגיד לכם משהו על סבתא שלכם. גם אני מכיר את שרלה, את סבתא שלכם, ואני מאוד מאוד אוהב אותה. היא באמת אישה מדהימה, עם מלא ידע ומלא נתינה. ואני רוצה עכשיו להגיד שלום לשרלה, שאני מכיר ואוהב. שלום שרלה. שלום, שלום, טל. ספרי לי קודם כל מה שלומך בימים האלה, הימים שבהם כל אחד בבית שלו לא פוגשים את המשפחה, לא יכולים לצאת מהבית, לא פוגשים את הנכדות המדהימות שלך. כדי שהנכדים זה מאוד קשה, יש לנו שמונה ואתה מתגעגע, ממש, ממש, ממש. אבל אני אגיד לך מה אני עושה. כן. אני עושה הדרכה מרחוק למטופלים. מטופלים ששוכבים בבית חולים, אני מדריכה אותם איך לחזור לחיים רגילים אחרי אירוע לב. אני יודע שאת היית עושה את הדברים האלה תמיד, אבל היית עושה את זה פנים מול פנים, היית מגיעה לבתי החולים. ועכשיו את עושה את זה דרך... הייתי עושה בקבוצה פעמיים בשבוע, 19,000 איש היו, וואו. ועכשיו אני עושה את זה פרטני. וזה צריך לשנות משהו בחשיבה או בדרך שעושים את זה, או שזה בעצם אותו דבר, רק בעצם הדרך לעשות את זה השתנתה? על דעתי זה הדרך, ואנשים מתרגשים, כי הורים מטפלים בנו, אנשים, רופאים עם מסכות, משפחה לא יוכל להיכנס, והם נורא לבד, ופתאום מישהו בא ונותן להם 40 דקות שיחה עם מצגת, מרגישים נפלא, זה פשוט המשובים נפלאים. טוב, אור ויובל, כבר אמרתי לכם שיש לכם סבתא מיוחדת שאני מאוד אוהב. תספרו לי קצת על סבתא שלכם, מה אתם אוהבות לעשות איתה ביחד? ומה אתם... אנחנו אוהבות כן? לעשות איתה יצירה וללכת איתה למוזיאונים וגם לבריכה שאנחנו באות אליה ולישון אצלה. וכל זה עכשיו לא ממש קורה בימים האלה. קשה לכם? אתם מתגעגעות לזה? מאוד. מאוד? יוצא לכם ככה לחשוב על רעיון, הבנתי שיש לכם גם בעצם עץ משפחתי שאתם... עושות בימים האלה ביחד עם סבתא שרלה. מה זה העץ הזה? זה בעיקרון אפליקציה שהתחלנו לבנות בה, כאילו כתבנו נגיד את אבא, ואז ככה התחלנו לבנות גם את ההורים שלו, ואת ההורים שלו ושלו ושלו. בעצם את כל העץ המשפחתי שלכם, את כל העץ המשפחתי. שרלה, זה היה יוזמה שלך להתחיל את הדבר הזה? הם עשו בעבר את של אדם, האבא שלהם, ואמרתי, בואו נעשה אנחנו ביחד את הצד המשפחתי המשותף. וזה הולך נפלא, פתאום יודעים שהיו בני משפחה כבר שלא חיים איתנו, חלק נספו בשואה, אפשר ללמד המון המון דברים תוך כדי זה. זאת אומרת, דרך הבנייה של העץ הזה, אתם גם לומדים על, על השורשים ועל המשפחה. אפשר לראות את העץ הזה? אתם יכולים להראות לי אותו לכל התלמידים? כן, הנה. My Heritage, זו בעצם האפליקציה, וככה לאט לאט אתם עושים את כל העץ המשפחתי. כן. למדתם איזה משהו חדש על המשפחה שלכם, אור ויובל? כן. מה למדתם? דבר ראשון, אני למדתי שלבדודה שלי יש עוד 3 ימים יום הולדת, ולא ידעתי את זה. מזל טוב, אז גם הנה, אני מצטרף לברך אותה מכאן. איפה השורשים שלכם? באיזה מדינות? באיזה מקומות? מפולין, מצ'כיה, מתימן. וואו. אבל אתה יודע, אנחנו עושים גם עוד דברים. ספרי לי, שרלה. יש להם אחות בת 5, תמר. כן. וכל יום בשעה 10 יש לנו פגישה,
שלחתי לה, ביקשתי מההורים שידפיסו לה את האגדת פסח, ושהיא תצבע אותה. אנחנו עומדים ביחד את האגדה, הגענו למשה בתיבת, היא ציירה את משה ואני ציירתי, ושלחנו אחת לשנייה. סבתא? אתם יכולות לדבר, כן. אה, הנה זה, וואו. זה התמונה של הנכדה בת החמש, משה בתיבה. כן. ומה זה הציור הזה, אור ויובל? אחותנו צעירה. זה שולחן. כן. עם שתי כיסאות. ושתי כוסות יין. אדיר. אתה? למדת על קול של אליהו הנביא. אז אור ויובל, בגלל שאתם כאלה מקסימות, ובגלל שבאמת אני מתאר לעצמי שאתן חכמות כמו סבתא, אנחנו פה רוצים שהילדים והתלמידים ישמרו בקשר עם סבא וסבתא, ויעזרו גם לעצמם וגם לסבא והסבתא שלהם. למה זה לדעתכם כל כך חשוב לשמור על קשר עם סבא וסבתא, דווקא בימים האלה? אוקיי, דבר ראשון, שלא ניפרד מהקשר, כאילו, חשוב להיות איתם, כי דבר ראשון הם חלק מהמשפחה. נכון. דבר שני, מאוד חשובים לכולם. וזה קשר מאוד חשוב, כי הוא בונה את כל המשפחה עם הנכדים ו... ושרה לה, מה את חושבת על כל ה... רוצה אולי להגיד, לייעץ, גם לכל התלמידים ששומעים אותנו? איך אפשר לשמור על קשר? נתת לנו פה כמה רעיונות יחד עם הנכדות שלך? אז אני אגיד לך, יש למשל כל יום בשעה 12, כן. אני מקריאה לנכד בן השמונה, והוא מקריא לי. ואחרי זה אנחנו עושים חידון על פסח. כל אחד בהתאם לגיל שלו. עם הקטנה אנחנו מציירים, הגדול קוראים, הם בבנות עושות שורשים, יש גדולות יותר גם. אז את בעצם אומרת, אפשר לעשות כל כך הרבה דברים, וכל ילד וכל נכד, עם הגיל שלו אפשר לצייר, אפשר לשחק, אפשר אפילו לעשות עץ שורשים וללמוד ביחד על המשפחה. את רוצה ככה לסיום, שרה לי, להגיד איזה משהו לאור ויובל, ששומעות אותך עכשיו ורואות אותך? הן יקרות לי, כי חלק מה... כל הנכדים יקרות לנו מאוד, וכיף, אנחנו באים אליהם פעם בשבוע, וכיף לנו להיות איתם, ואני אוהבת שהם באים אלינו. הרבה הרבה אהבה. יפה. אור ויובל, רוצות להגיד איזה משהו לסיום, לסבתא? כן. אנחנו ממש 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 מתגעגעות ואוהבות אותך. איזה כיף. טל, תשאל אותם מה הם מתכננות כשניפגש. או, זה חשוב, הנה, את יכולה לשאול אותם. מה אתן מתכננות? תשמעת. לסבא, אנחנו נרוץ עם תפוחי אדמה ונבקש שיעשה לנו צ'יפס. יש! ולסבתא אנחנו נרוץ עם העיסה של הכדורי שוקולד ונגיד לה שתכין לנו נקניק שוקולד. אוי, אתן הולכות לחגוג. אתן הולכות לחגוג כשתיפגשו. גם צ'יפס, גם כדורי שוקולד. בינתיים אני מאחל לכם... נקניק שוקולד, חשוב. טוב, אי אפשר לעמוד בפיתוי של צ'יפס ושוקולד. נקניק שוקולד. שרה לי, אני מאחל לך בריאות טובה, ושניפגש במהרה, ותמשיכי לעשות את כל הדברים המבורכים שאת עושה. ואיזה כיף היה לי להכיר את הנכדות שלך. שתיים מתוך כמה? שמונה. וואו, איזה כיף. לא, יש שבע נכדות ונכד אחד, אז זה שמונה. יפה. אז אור ויובל, חיבוק גדול, ותמשיכו להיות כאלה מקסימות, ועוד מעט זה ייגמר, ואתם תאכלו המון צ'יפס וגם נקניק שוקולד. ואנחנו נמשיך להיות בקשר. ברור, תמיד. תשמרי על עצמך, שרה לי, תודה גדולה. תודה. אז הנה, תראו כמה דברים מדהימים למדנו היום. א', לשמור על קשר. ראיתם, קרבה אפשרית בכל כך הרבה דברים, וכמעט כל פעילות משותפת ניתנת לביצוע עם קצת יצירתיות, ובעיקר עם רצון. ואפשר כמובן, כמו ששרה לי אמרה, אפשר לעשות פעילות לכל ילד שקשורה לגיל שלו. משחקים, מתכונים, סיפורים. ועוד הרבה רעיונות ודברים טובים, אנחנו נלמד אתכם בתוכנית הבאה. אבל לפני שאני אפרד, אני מזכיר לכם את המבצע החשוב שלנו. אתם, תלמידים, מדווחים לנו על הרעיונות שלכם, ואל תשכחו לשתף אותנו גם באינסטגרם עם ההשטג מבצע סבא סבתא. ואם אתם רוצים לעלות כאן לשידור עם סבא וסבתא שלכם, או כל מבוגר אחר שאתם עוזרים לו בימים האלה, כנסו לאתר וכמובן תירשמו. ואולי אתם ואני ניפגש כאן בשידור. תשמרו על עצמכם ותמשיכו לעשות טוב. רק בשמחות. נתראה בתוכנית הבאה. להתראות. מתנות קטנות.
שהוא שם.